לגיטימי, וטוב שכך. ירייה בראש, יש לו 10 ג'ולים של עופרת, עדיין בגולגולת, ובמצב טוב מאוד. חסרה לו גם גפה אחורית ימנית, אבל זה פציעה ישנה יותר. שימו לב, לכל פעם בגפיים האחוריות יש תג מתכת. התג מתכת הזה זה בעצם לזינון שנוכל לדעת לכל פעם כמה בתוכו יש שבב כדי שנוכל לזהות אותם בעתיד. אולי לא כל כך מבין את הרעיון. בוקר טוב. Boy, it needs a little nudge along. Yaniv gives him a little help. 70 חברים, כל צלמים, תשתדלו קצת לפתח כי הצבים בכלל לא רואים את הים.